שלום לכולם, היום תקבלו חשיפה לתוך בדיקות המעבדה של מי כסף, מי זהב ואורמוס. אני דוקטור זוהר אקרט, ולפניכם אנחנו נציג בדיקות של המעבדה, כולל צילומים מהמיקרוסקופ. לקחנו את המוצרים שלנו למכון למיקרוביולוגיה של מזון ומוצרי צריכה בנשר, וגם בדקנו אותם בטכניון שבחיפה. אנחנו נעזרנו במיקרוסקופ ענקי בגודל של חדר, שנקרא Transmission Electron Microscope, והוא בדק לנו ונתן לנו את התמונות של כל מה שאנחנו רוצים לדעת. יש לנו כאן את האסיסטנטית החמודה שעזרה לנו והנחתה אותנו בדרכים. ישנם 3 פרמטרים בסיסיים לאבחון חלקיק ננו לשימוש ברפואה: הגודל, הצורה והריכוז. אנחנו נפרט על כל אחד מהם כבר. שימו לב, פרמטרים אלו משפיעים על צבע הנוזל. ואפשר להבין מכך שלפי צבע הנוזל אנחנו יכולים להעריך את הפרמטרים. כמו כאן למשל אפשר לראות את הצבעים השונים של המי זהב, ולפי הצבע אני יכולה לדעת את גודל החלקיק. כמו פה בתמונה אפשר לראות גודל חלקיק קטן ייתן לנו צבע אדום, ובעוד גודל חלקיק גדול ייתן לנו יותר כיוון גלגל. אז לגבי הגודל, אנחנו כדי להיחשב כמוצר ננו ולקבל את יתרונות הגודל של הננו, שזה ספיגה מהירה, 100% Bioavailability, שזה זמינות ביולוגית ופעילות מיידית, אז כדי שנקבל את כל זה, חלקיק המתכת צריך להיות קטן מ-100 ננומטר. יש לנו כאן 3 סוגים של נוזלים, אחד הוא תמיסה נקרא, שזה גודל חלקיקים קטן מ-1 ננומטר. הקולואיד, שזה בעצם גם מה שאנחנו מייצרים, ננו-קולואיד, זה חלקיקים מגודל של 1 עד 1000 ננומטר, וכמו שאנחנו יודעים, 1 עד 100 כלול גם בפנים. והתרחיף, חלקיקים גדולים מ-1000 ננומטר. כאן בתמונות של המיקרוסקופ אפשר לראות את המדידה שעשינו לכל חלקיק, מתחנו את הקו, ואז הסתכלנו בצורה מטרית, הגרפית, על הגבולות של החלקיק, סימנו את המרחק ביניהם, וגילינו שהחלקיק למשל בגודל 40.9 ננומטר, או 29.5, 34, בגדלים מסוימים אנחנו בדקנו לא מעט חלקיקים. מי זהב גם הוא מראה לנו את גודל החלקיק שהוא בטווח הנכון, שהוא עוד פעם 14.6, אנחנו פה מתחת ל-100 גודל של הננומטר כדי להיחשב מוצר ננו. כאן בבדיקה המטרית הגרפית שוב אפשר לראות 16.6, זה המדידה הזו וכולי. הצורה זה הפרמטר השני שאנחנו נרצה לוודא שהוא נכון, והחלקיק ננו ייתכנו צורות שונות, כמו למשל מוטות, משולשים, ריבועים, קוביות, יש גם לפעמים פלטות, אבל אנחנו נרצה אך ורק להשתמש בצורה הכדור, שיהיה בטוחה לשימוש רפואי. ולכן אנחנו גם את זה בדקנו, אפשר לראות פה בהגדלה של 200 ננומטר, את החלקיקים העגולים ממש כיחידות, גם פה אין התלכדות, אין שום דבר, הם כל אחד בודד, נמצא כחלקיק ננו, ופה גם הם, יש לנו את החלקיקים העגולים. במי זהב אותו דבר, חלקיקים עגולים, נוכחנו לראות ב-200 ננומטר הגדלה של 100 ננומטר, והגדלה של גם 50 ננומטר, אפשר לראות בבירור את החלקיקים העגולים. הפרמטר השלישי שאנחנו נרצה לבדוק הוא הריכוז, ה-ppm. את הריכוז אנחנו נמדוד בעזרת מכשיר מקצועי על פי כמות החלקיקים למיליון, ה-ppm. לכל מתכת יש את ריכוז החלקיקים הנכון לה לשמירה על שימוש בטיחותי. אנחנו לא נרצה לעבור את הריכוז הנכון, כי אז אנחנו בעצם מציפים את הגוף בכל הטוב הזה, וזה לא כזה טוב, ואנחנו גם לא רוצים לתת מעט מדי, כי אז ההשפעה תהיה חלשה יחסית. אז לכן צריך להתמקד ולקבל את התוצאות במדויק, ולכן השתמשתי פה במכשיר מאוד יקר, שמודד לי את ה-ppm בצורה מדויקת. כאן המי זהב נותנים ציפה צבע ורדרד, המי כסף, ה-ppm הנכון להם זה 10 עד 20, אז כאן אנחנו הולכים על הצד הבטוח של 10 ppm, הצבע הוא טיפה צהבהב. שימו לב, מדדי ppm זולים רבים מאלי אקספרס וספקים אחרים אינם אמינים. אני יודעת על אנשים שקנו מספר יחידות ועשו בדיקות בו זמנית, וכל מדד נתן להם מספר אחר, תוצאה שונה. אז לא הייתי קוראת להם אמינים, במיוחד אם לא עשיתם להם קיול עם תמיסות מיוחדות, שצריך בעצם לאפס אותו כל תקופה מסוימת, כדי שהוא ימשיך לתת את הנתונים המדויקים. יש תופעה נוספת שקורית לכל מוצר ננו, והיא נקראת התלכדות, אגרגציה.
כל חלקיק ננו בודד עטוף במעטפת אשר מגינה עליו מלהיצמד לחלקיק ננו אחר וליצור התלכדות. עם הזמן או חשיפה ישירה לשמש, מעטפת זו מתפרקת וגורמת לחלקיקים הבודדים להתאגד וליצור חלקיקים גדולים יותר. כאן אנחנו יכולים לראות במי כסף התלכדות די ברורה שכל החלקיקים יצרו להם את הקבוצה הזאת. פה בצד שמאל גם זה המי זהב שהתחיל ליצור פה חיבור קטן של שני חלקיקים סך הכל. בתמונה הזו אפשר לראות בבירור את ההתלכדויות, את הקבוצות שזה יוצר. וגם כשמדדנו קבוצה כזו גדולה, גם אז אנחנו התגלינו לגלות שסך הכל הגודל הוא 175 ננומטרים, זאת אומרת זה עדיין חלקיק ננו מזערי קטן, שהוא בעצם לא ישרת לנו את הפעולה, כי זה לא חלקיק ננו בודד, כמו שהוא ייכנס ככה זה יצא. כאן אפשר לראות בבירור את המעטפת מסביב לכל חלקיק יחיד, כדי שישמור עליו חלקיק ננו ובאיכות גבוהה. כאן אנחנו יכולים לראות את ההיווצרות של הקבוצות ואת המעטפת שנוצרת סביב כל קבוצה. בכל מוצר ננו נראה התלכדות בשלב זה או אחר. משום שאנו עוסקים בערכי ננו, התלכדות טבעית, איטית זו, היא זניחה ואינה משנה את איכות המוצר לאורך שנים. ההתלכדות הזאת היא ממש היא קטנה לעומת הכמות חלקיקים שיש, אנחנו מדברים פה בחלקיקי ננו. המי כסף, המי נחושת, מי ברזל, מי מגנזיום, מי אבץ, כל אלה לוקח להם שנים רבות עד שנוצרת התלכדות שנראית לעין. פרט למי זהב. מי זהב נוצרת התלכדות די מהר, זו פה תמונה של אחרי חצי שנה שנוצרה התלכדות שנראית לעין. זאת אומרת החלקיקים יצרו שרשראות כאלה גדולות שכבר הם הפכו להיות נראות. ולכן אנחנו ממליצים כשהדבר הזה קורה, פשוט לסנן את הנוזל, או לא לשתות את השרשרות, לתת להם לשקוע. אבל גם אם יצא ששתיתם, זה לא בעיה, השרשראות יצאו בצואה בדיוק כמו שהן נכנסו, בגלל שזה חלקיקים גדולים, זה כמו עלי זהב ששמים באוכל, לפעמים במסעדות, אז מי שאוכל את הזהב הזה, זה אותו דבר, זה חלקיק גדול מדי והוא לא יספג. אז אין מה להיבהל, זה תהליך טבעי שקורה. היזהרו מחיקויים. ישנם לא מעט יצרני מי כסף אשר במודע או לא במודע מייצרים מוצר דומה שנקרא מי כסף יוני, שאינו בטיחותי לשימוש. בשונה מהחלקיקים שבכסף הקולואידי, שנשמרים יציבים ואינם מתרכבים, חלקיקי הכסף היוני עוברים תהליך תגובתי בגוף, אשר עלול להוביל לבעיה בריאותית בשם ארגיריה, האיש הכחול. ולכן מומלץ לצרוך מי כסף רק ממקורות שעברו בדיקות מעבדה ובעלות ידע רחב ואמין. פה משמאל אפשר לראות את פול קרסון, האיש הכחול המפורסם שלנו. הוא היה מכין את המי כסף שלו ממים מבאר שהייתה לו ליד הבית, והוא היה מכין באופן קבוע מי כסף יונים. החלקיק כסף שהוא טעון חשמלית, בגלל זה נקרא יון, המי כסף שטעון חשמלית נכנס לו לגוף ומתחיל תהליך תגובתי שגרם למחלה הזאת שנקראת ארגיריה, שזה פיגמנטציה של התאים, שזה מתחיל מהתאים הפנימיים ועובר החוצה אל האור. אז בשלב הזה זה כבר שלב מאוד מתקדם של המחלה, היא הופכת את האור לגוון כחול אפור. כמובן אנחנו לא רוצים שזה יקרה, ולכן המי כסף היוני אינם בטוחים לשימוש, למרות שיש להם פעולות שהן עדיין אנטי-בקטריאליות והן משמשות לחיטוי זיהומים וכו', יש להם גם את הפן השלילי. האם יש את הדרך ביתית לבדוק האם המי כסף שיש לי טובים או לא? אז התשובה היא כן, בעזרת הוספת מלח למי כסף נדע איזה סוג יש לכם. שלום לכולם, אז הנה אנחנו פה בניסוי, אנחנו נשים מלח בכוס ונערבב כללות, ואנחנו יכולים לראות שהמלח פשוט נשאר כמו שהוא ואין שינוי בצבע, המים לא הופכים להיות בצבע לבן באיזשהו אופן, אוקיי? הצבע נשאר צהוב, אין פה שום עננה לבנה. שימו לב, במידה ושמתם מלח במי כסף והם שינו את צבעם לאפור לבן, יש לכם מי כסף יוני רעיל לשימוש, למרות פעולותיו הטובות, כמו שאמרנו. רק מי כסף קולואידים שאינם משנים את צבעם ממלח, כלומר אינם בעלי מטען חשמלי, בטוחים לשימוש. בדיקות חומרים. אנחנו לקחנו את האורמוס למשל לבדיקה
במעבדה שנתן לנו פירוט על כל החלקיקים שיש בפנים. למשל, יש לנו נתרן ויש לנו סידן, יש מגנזיום ואשלגן, ועוד מבחר של מתכות שהן טובות לנו, שנמצאו. יש לנו פה את הבדיקה של המי זהב, ואנחנו בדקנו האם יש שאריות של סוכר. בגלל המי זהב והתהליך ההכנה, אנחנו נעשה עם סוכר תירס, אז כדי לוודא שלא ייווצרו פטריות, אנחנו וידאנו שאין שאריות של סוכר בנוזל. פה בבדיקה של המי כסף, אנחנו בדקנו אם יש איזשהו זיהום פטרייתי, או של חיידקים אחרים, ונמצא מדדים נמוכים שנחשבים כלא נמצאו. תודה רבה על הצפייה. מוזמנים להצטרף לערוץ יוטיוב, לקבל תכנים מדעיים נוספים. מוזמנים להיכנס לאתר אינטרנט, לקבל עוד מידע בנושא תדרים, רפואות, אלכימיה נוספות. יש כמובן מי כסף טובים, מי זהב ואורמוס, מוזמנים להזמין בטלפון פה. כמובן אתם עכשיו יכולים לדעת שמה שאנחנו מכינים הוא בטיחותי ועבר את בדיקות המעבדה הנחוצות. תודה רבה ולהתראות.